אחת התובנות אולי הכי מטורפות שקיבלתי בתקופה האחרונה זה שאפקט של הריבית דריבית זה לא רק בכסף, זה גם בחיים האישיים שלנו זה קורה. כי אני התחלתי את התהליך שלי פחות או יותר באזור פברואר האחרון, ועשיתי שם בחודשים הראשונים בערך מפברואר עד אפשר לומר עד סוף אפריל, אפילו מאי, מה שלא עשיתי בכמה שנים טובות עם החיים שלי, שזה להתחיל לפתח את העסק, ללמוד על השקעות ברמה הרבה יותר אינטנסיבית, רציתי להתפתח אישית ברמה שבחיים שלא התפתחתי אישית, ואני בתור אדם שהתפתח שתמיד, הגעתי למצב שהתפתחתי שם ברמה על סטרואידים פשוט. ואחר כך, קיננתי עצמי עוד יותר, ועשיתי בכמה שבועות, מה שעשיתי בכמה חודשים האלה. ועכשיו, בשבוע האחרון בכלל, קראתי מקום עבודה חדש, שהתפתחות אישית שם זה must, זה דבר שהוא ברמה הגבוהה ביותר שאפשר, עשיתי בשבוע אחד, מה שלא עשיתי בשנה. וזה מראה לי עד כמה האפקט שהריבית דריבית, זה הפלא השמיני שקיים. איינשטיין לא סתם אמר לי שזה פלא שמיני, כי בחיים שלנו, מלכסף זה הפך להיות משהו מטורף, על החיי היום-יום שלנו, על החיים שלנו בהתפתחות אישית שלנו, זה עוד יותר מטורף.